שחזרתם אלינו. בשנים האחרונות אנחנו עדים למחאות ומהפכות חברתיות ופוליטיות במדינות השכנות לנו ואפילו פה בארצנו הקטנה. האם לחדירת האינטרנט והרשתות החברתיות יש קשר לזה? האם פייסבוק יכול לשמש ככלי ליצור מהפכה? על הקו נמצא איתנו דוקטור פאבל, דוקטור למזרח התיכון ומומחה לאינטרנט ולטכנולוגיית המידע במזרח התיכון ובעולם האסלאמי. שלום דוקטור פאבל. שלום, צהריים טובים אופיר. צהריים טובים. השאלה הראשונה שלי היא, מה בעיניך הם המרכיבים העיקריים בעצם וההכרחיים ליצירת מהפכה חברתית? אני חושב שבסופו של דבר, כשאנחנו מסתכלים על כל האירועים האלה, בהקשר של מהפכת הפייסבוק וכדומה, המסקנה העיקרית שאני לוקח מהדברים האלה, קרי אביב עמים ערבי, מהפכת הפייסבוק וכל הנגזרות, שבסופו של דבר זה מהפכה של אנשים. כל האירועים הללו זה אירועים של אנשים. בשורה התחתונה, פייסבוק יכול להעביר מסר, ונרחיב בזה, פייסבוק יכול לעשות המון דברים, אבל זה את ואני שיוצאים לרחוב ומפגינים, ובחלק מהמקרים גם צריכים להיות מוכנים לסכן את החיים שלנו, וכשדברים הם אך ורק ברמה של לעשות לייק או מחאת קורסה, מה שאני קורא לזה, שם זה מסתיים, וזה לא יגיע. אז אם אנחנו שואלים את עצמנו מה הדבר ההכרחי ליצירת מחאה באשר היא, בין אם חברתית, פוליטית, כלכלית, אני חושב שבראש ובראשונה, מלבד מסר כמובן, אנשים שיצאו לרחוב. אם יש מסר ואנשים לא יוצאים לרחוב, או אם יש פייסבוק עם יופי של עמודים וקבוצות ופעילויות ולייקים וכל זה, אבל אף אחד לא מגיע, אז מה עשינו בזה? שינויים מזה לא יהיו. בעצם המסר העיקרי שלך זה שהכל בידי האנשים. אבל בכל זאת אנחנו עדים למדינות מסוימות שהממשל דווקא חוסם את הפייסבוק מאנשים, לוקח להם את הפלטפורמה הזאת. למה לדעתך זה קורה? שהמדינה חוסמת רשתות חברתיות או אתרים מסוימים באופן כללי? זה קורה כיוון שממשלים, גם אנחנו מדברים בעיקר על המזרח התיכון, הם מגלים את העוצמה של הרשתות החברתיות בפרט ואת האינטרנט בכלל. ואם נחבר את זה גם לשאלה הקודמת, אנחנו יכולים לראות שיש מחאות, או יש, לא בהכרח מהפכות, אבל יש מחאות שהן אפקטיביות גם בהיבט האינטרנטי שלהן. כלומר, לא בהכרח אם הן ממומשות ברחוב. ניתן דוגמה. שהיה את כל הסיבור של הסדר החוב הנושא של דנקנר עם בנק, עם בנק לאומי ופריסת החוב וכדומה, היה רעש אינטרנטי מאוד מאוד גדול שבא לידי ביטוי במחאות בפייסבוק נגד בנק לאומי. לא היה צריך שאנשים יצאו לרחוב נגד הסדר החוב הזה כדי שבנק לאומי ישקול מחדש את צעדיו ויעשה איזשהו דילוג לאחור. מספיק היה ברעש התקשורתי ובמחאה האינטרנטית ובדגש של הפייסבוק שנוצר פה כדי שמישהו, במקרה הזה בנק לאומי, ישנה את המדיניות שלו. כלומר, לא בהכרח צריך לבוא לרחוב, אבל כן צריך שיהיו אנשים שיעשו פה את המחאה. דווקא בגלל זה, בגלל הכוח הרב הזה, ממשלים במזרח התיכון מודעים לכוח הזה. אז הם באים לעצור אותו. עכשיו, כשאנחנו באים וחושבים, רגע, מה הכוח של פייסבוק בפרט? מה הכוח של האינטרנט בכלל? אני חושב שאנחנו יכולים למצוא שני תחומים עיקריים. האחד זה התחום הזה של כל הבתים של מוסר ודת, חברה, תרבות, פנאי. כלומר, היכולת שלי להגיע לתכנים במדינות אחרות, בשפות אחרות, בנושאים אחרים, שקשורים לתרבות, לבידור, לפנאי, שיש בהם אולי כדי לערער את אורחות החיים, את המוסר, את הנורמות ההתנהגותיות שקיימות אצלי במשפחה, בעיר, בשבט, במדינה. זירה נוספת זה כל מה שקשור בהיבטים פוליטיים. כלומר, ארגוני מחאה, ארגוני אופוזיציה, פעילי זכויות אדם וכדומה, שפעילים בפייסבוק, פעילים באינטרנט, שהזירה הזאת היא משמשת אותם ליצירת מחאות, ליצירת שינויים, ליצירת באמת תהליכים כאלה שעתידים לסכן את המשטר.
משתי הסיבות הללו, משטרים במזרח התיכון, אבל בגדול גם במקומות אחרים, מצרים את צעדי גם משתמשי פייסבוק, אבל גם משתמשים אחרים, ברשתות חברתיות, באתרים, אתרים מקומיים, אתרים מסורים. אז באמת, דוגמה מאוד רלוונטית לכך, זה גל המחאות שהתחיל ב-2010, גל המחאות שהתחיל בעולם הערבי, של צעירים כנגד המשטר, כידוע לכולנו, וכפי שאתה גם הסברת בשאלות הקודמות, כלי הנשק העיקריים בעצם שהם השתמשו בהם, לאו דווקא היו רובים ואקדחים, אלא דווקא רשתות חברתיות וטלפונים ניידים. אז טל, בוא נדבר ככה יותר ספציפי, איך הגל הזה התחיל בעצם בעולם הערבי, ומה היה בדיוק התפקיד של פייסבוק פה? הסיפור הזה בגדול, וזה גם אחד הדברים המרתקים, שגם בהיבטים היסטוריים, לא בהכרח אנחנו יודעים לשים את האצבע איפה התהליך התחיל. כלומר, כולנו מכירים את מה שהתחיל בפייסבוק וצמח לכדי המהומות במצרים וכיכר תחריר 25 בינואר 2011. מה היה שם? קבוצה של צעירים יצרו אירוע. אני אישית קיבלתי זימון לאירוע הזה, אם אני לא טועה, 25 בינואר זה יום השוטר. הגעת לשם? ארגנו... לא. העדפתי שלא, אבל קיבלתי זימון. אפרופו התפוצה של המסר, באמצעים רגילים יכול להיות שטל שגר בישראל לא היה מקבל זימון לדבר הזה ולא היה נחשף לזה. אבל במקום הזה של הפצה דרך האינטרנט, הפצה דרך הפייסבוק, זה יכול להגיע לקצוות עולם. האירוע הזה נפתח בפייסבוק. שוב, אנשים התוודו לזה גם מחוץ למצרים. גם בישראל הם יושבים. לחלוטין, לחלוטין. כן. אני חושב שלמדנו באיזשהו מקום מהם, קיבלנו השראה מהם והחלטנו להגיע למקום? אני מניח שכן. ללא ספק. אבל מה שמדהים בכל הדברים הללו, שכן, נכון, הייתה קבוצה של צעירים שקראה למהפכה או קראה למחאה, קראה להפגנות. אבל מבחינתנו, כמתבוננים מהצד, האירועים האלה התחילו ב-25 בינואר 2011, כשהמונים יצאו לתחריר. אבל רגע, אולי בכלל האירועים האלה לא התחילו שמה, מבחינת, אפילו מההיבט של תפקיד הפייסבוק. האם לפייסבוק היה תפקיד משמעותי? בהחלט. הפייסבוק היה כלי להפצת המסר, הפייסבוק היה כלי לארגן את האנשים, לאגד אותם סביב המסר, להוציא אותם לרחובות. במאמר מוזכר, חשוב לזכור שחדירת האינטרנט למצרים היא 30-35%. כלומר, אנחנו לא מדברים על מקום שיכול לארגן את ההמונים, מסות. זה לא כמו בישראל שיש שיעור של 80% פלוס מינוס. כלומר, הכוח של הרשתות החברתיות במדינות כאלה, במדינה מסוימת הוא מוגבל, והוא של חתך מאוד מאוד מסוים. כשזו מדינה עם שיעור של 20, 30, 35, 40 אחוז גג, הכוח של האינטרנט צריך לקחת אותו בחשבון מאוד מאוד יחסי בהתאם לשיעור החדירה. מה שלא בהכרח אנשים מודעים, שכל מה שהתחיל אצלנו במצרים ב-25 בינואר, ההיסטוריה לא התחילה שמה. ההיסטוריה של שימוש בפייסבוק לצורכי מחאה. אותם אנשים בשישי באפריל 2008 יצרו בדיוק את אותו דבר, מחאה שהייתה צריכה לצאת לרחובות, ומחאה על תנאים של עובדים באיזושהי עיר תעשייה בצפון מצרים. שמה זה באמת היו מהומות כאלה, אנשים יצרו לרחובות, וכעבור שבוע זה דוקה על ידי המשטר. אז הואיל וזה לא היה מהפכה, אז קראו לזה מחאת הפייסבוק ולא מהפכת הפייסבוק. אבל מה שיפה, ואנשים בדרך כלל לא מודעים, שההיסטוריה, אפילו בהיבט של כיצד השתמשו בפייסבוק לצורכי המחאה, לא התחילה ב-25 בינואר 2011 בתחריר. התחילה כמה שנים קודם לכן. Mm-hmm. רק אז לא הייתה מהפכה, אז כל זה מהומות הפייסבוק. Mm-hmm. דבר נוסף, צריך לקחת את הדברים תמיד באמת בסוג של רבון מוגבל. למה? אפילו בהיבט הזה של מחאה ופייסבוק, כי א', כמו שאמרנו בהתחלה, הפייסבוק לא הוא שיוצר את המהפכה, אלא אנשים שיוצאים לרחוב. אנשים, א'. ב', צריך להתייחס לשיעור החדירה של האינטרנט, שיעור החדירה של הפייסבוק. אם שיעור החדירה הוא 30-35%, זה אומר שרק לאחד מכל שלושה אנשים יש פייסבוק. אז זה אומר שהעוצמה של הפייסבוק היא יחסית.
דבר שלישי, מה עם כל רשתות התקשורת האחרות כמו אל-ג'זירה? גם לאל-ג'זירה היה תפקיד מאוד משמעותי בדיווחים, בהעברת המסר. על אחת כמה וכמה של אל-ג'זירה יש אג'נדה. כלומר, כשאנחנו מסתכלים על הדברים האלה, צריך להסתכל על המכלול. על כך ש... האם זו מהפכת הפייסבוק? במידה מסוימת. בהתחשב בשיעור חדירת האינטרנט המסוים מאוד, שזה 1-3, בהתחשב בכך שהאינטרנט זה בסך הכל פלטפורמה ויש אמצעי תקשורת אחרים, כן. כמובן שבישראל, אז העוצמה של האינטרנט באירועים האלה הייתה הרבה יותר משמעותית, כי שיעור חדירת האינטרנט הוא הרבה יותר גדול, פי שתיים וחצי מאשר במצרים ובמדינות אחרות. אני חושב גם שיעור המעורבות הרבה יותר גדול. הקבוצות שנפתחו, ואני די סקרתי את זה, מפיתי את זה, נפתחו הרבה מאוד קבוצות. בכל עיר ועיר כמעט שהיה מאהל מחאה, נפתח גם עמוד פייסבוק רלוונטי. כלומר, אם היה מאהל מחאה בגבעתיים, אז היה עמוד פייסבוק רלוונטי. שלא לדבר על עמודים שארגנו את כל האופרציה הזאת. אז בהחלט, לרשתות החברתיות יש תפקיד, ממשלים במזרח התיכון מודעים לתפקיד הזה ופועלים לעשר את הצעדים. דוקטור טל קובל, החכמנו ממך המון, תודה רבה על המסרים החשובים, ועכשיו שיר בהשראת הרעיון, Revolution של הביטלס, תהנו.